השירה המרגשת הזאת של אני מאמין לאחר שנגמר טקס קורס מק"ים ביום חמישי האחרון הכעיסה מאוד את ראשי הפורום החילוני. לא ייתכן לטענתם שחיילים ישירו שיר המצפה לביאת המשיח בטקס צבאי. בטקס רשמי של המדינה, או בטקס רשמי של הצבא שמייצג את המדינה, שרים על ביאת המשיח, זה בעיניי מבזה את המדינה, מבזה את הצבא ומבזה את הטקס הזה. דובר צה"ל שוב נכנע. ופרסם הודעה המתנערת מהשירה בסוף הטקס, אף שנעשתה באופן ספונטני לאחר שירת התקווה. וזו לשון ההודעה שפרסם. מדובר באירוע חריג, בעקבותיו התבצע חידוד נהלים בבסיס וביחידות השונות שלהם החיילים משוייכים. יהודים בכל הדורות, בכל המצבים, בכל הקשיים, שרו את שירת אני מאמין. רק בדור האחרון יהודים הלכו למשרפות הנאצים עם שירת אני מאמין. לבוא ולטעון ששירת אני מאמין היא הדתה, זו השטות גמורה. מילות השיר אני מאמין לקוחות מ-13 עיקרי האמונה שכתב הרמב״ם. הלחן המרגש נכתב על ידי חסיד מוזדיץ' בתקופת השואה שהיה בדרך ברכבת המוות לטרבלינקה. אין ספק שהשיר הזה מבטא את החיבור של יהודים בכל רחבי העולם למסורת ולהיסטוריה של עם ישראל. החיילים שבחרו לשיר אני מאמין באופן ספונטני בתום הטקס הבינו זאת היטב. אולם נראה שיש אחרים שמתקשים להבין את החיבור הזה ומנסים להרחיק מצה"ל את הערכים האלה. אני מאמין אמונה שלמה בפי אתה משיח.